ואז חבר בא ואומר, תיקח קונפוליאם, זה משתיק את אמא שלך ל3 ימים. זה היה פשוט בינגו בחיים שלי, בדיוק הייתי צריך את זה. לא לשמוע את אמא שלי בזמן שאני עם רועי. הייתי בתקופה כל כך תקועה, והרגשתי שאני לא יודעת מה אני רוצה. ברגע שלקחתי את הגלולה, במשך 72 שעות, פשוט השתחררתי מהקול של אמא שלי, מהביקורתיות, והתחלתי להרגיש מה באמת נמצא בתוכי. אז החלטתי לקחת קונפוליאם. כי מה יש לי להפסיד? למה לא בעצם? זה יכול להשתיק את הקול שלה בראש שלי. סוף סוף אני אוכל להתמקד ולצאת עם בחורים חדשים, להשתחרר מנמרוד. זה יהיה נפלא, קצת לשים על מיוט את הקול שלה ולא כל הזמן לשמוע את מה שהיא חושבת. חצי שנה אני לוקח את התרופה הזאת כל 3 ימים, והצלחנו לבנות ביחד קשר עמוק, טוב, זה פשוט כל כך משחרר. לקחתי מחברת וכתבתי את כל החלומות, את כל המחשבות, את כל מה שיש בי, והבנתי שאני רוצה ללכת וללמוד אומנות. שלחתי את התיקי העבודות שלי לכמה בתי ספר, ועכשיו אני פשוט מחכה לתשובות. והיום אני כבר לא לוקח את התרופה, ואני מצליח להיות עם רועי בלי לשמוע את אמא שלי. פתאום אני יוצאת עם בחורים, הקול שלה זה תקע אותי, נעלם. מדהים. מהיום גם אתם יכולים ליהנות ממחשבה צלולה ואותנטית שתאפשר לכם לחיות בדיוק כפי שהייתם רוצים. קחו קונפוליאם, הקפסולה שתשתיק את הקול של אמא בראש שלכם למשך 72 שעות עד שתוכלו לשמוע את הקול שלכם. קונפוליאם נראה ביותר בסיטואציות בהן האדם לא מסוגל לקבל החלטות בצורה נמוכה ואותנטית בגלל שדעתו מוצלחת מהקול של אמו שחי בתוכו בצורה מופרזת. התרופה מבססת את הניהול המספיקים שנובעים מטענות הסרטונית של הלב והמוח בקונטקסט הקדמי במוח. כך למעשה היא מפחיתה את הקשר בין מרכז הזיכרונות של עולמות ההתקשרות הראשוניות של הקוגניטיבי לבין בסיס עיבוד המידע במוח. התרופה לא ממכרת ולא פוגעת בזיכרון, היא אפקטיבית רק בטווח ההשפעה שלה, שהוא 72 שעות. חשוב לציין שלפני שהקונפוליאם יצא לשוק, אנחנו נשואים בקרב 1,700 צעירים בגילאים 19 עד 35, שלאחר חצי שנה של שימוש בתרופה, 95% מהם דיווחו שהקונפוליאם שיפרה משמעותית את איכות חייהם. קונפוליאם, לנפש בריאה, משוחררת ואותנטית.